תכנסו מים לחלב, ואחרי שלא יישאר חלב בצינורית שלה, של הסטימר, כי בסוף הוא שואב את כל החלב הזה. אוקיי? מניח את הסטימר בחלק הימני, פותח, ומתחיל. מוריד את הקד, יוצר קצף, קצף, קצף. שימו לב לצליל. עכשיו, אחריו הגעתי לכמות קצף הרצויה, אני יודע עד אין מפלס הגיע, אחריו אני רק עוצר, תראו איך אני ממש נמצא בנקודה, אחריו הקצבתי בדיוק, אז דחפתי את הקד למעלה, כדי לא להקציף עוד. אחריו תראו מה שיש לי מהערבולת, שכל הבועות נעלמות אליה, קד חם, מחבא, מנקה את הסטימר, ומשחרר לחץ בסוף, מנקה כמו שצריך, ומשחרר לחץ בסוף. עכשיו אתם רואים שהחלב עצמו לא מבריק, נכון? עכשיו אני רוצה להרבב אותו עד שהוא נהיה מבריק. תראו ממש איך הוא מקבל את הברק שלו. אתם רואים פתאום שהוא מבריק? יפה. זה אומר שהבועות נעלמו? אין בועות. נעלמו? כן. כן. הם גם כמעט לא היו, אם אני מקציף טוב אני גם כמעט לא יוצר בועות. תקרב אליי. שנייה. עכשיו למשל, פה אספרסו טיפה לאכול להיות שרוף, אז אני קצת עושה משהו כזה כדי לערבב את הכל. עכשיו תסתכלו ממש על המרחק של הפייה מהנוזל. למה אתה עושה את זה עכשיו? כי היה לי טיפה הרבה קצף. אם הייתי מזה ככה, הייתי מצייר על איזשהו פחות מדויק. אז עכשיו אני הורדתי קצף כדי שיהיה לי מספיק קצף. אני לא מלא את הכוס עד הסוף כי זה כוס גדולה מדי, אז אני כבר מודיע מראש שהיא לא תהיה מלא עד הסוף, ואני מתחיל מגבוה. אחר בכוס, אני מתחיל להנמיך את הקד, יוצא לי הלבן, הולך ימין לשמאל לאחורה, מרים, סוגר. יצא לי לא רע. אוקיי.